הפנדה היא החיה המזוהה ביותר עם סין. הסינים מתייחסים אליו כמו לאוצר לאומי. במרכז הרביעה בשמורת וולונג שבמחוז סצ'ואן יש פרויקט מיוחד שמטרתו לשקם את אוכלוסיית הפנדות ולהחזיר אותן לטבע. הגור הזה הוא בן 3 חודשים. המטפל האישי עוזר לו לעכל את החלב, מעשה לו את הבטן בעדינות כדי לזרז את חילוף החומרים. באופן תיאורטי, אפשר לראות פנדות בכל אחת מ-16 השמורות המוקדשות לפנדות בסין. באופן מעשי, לראות פנדה בטבע זו משימה כמעט בלתי אפשרית. היום נשארו פחות מ-1,000 פנדות בטבע. היצורים החשאיים והשקטים האלו אוכלים 40 קילוגרמים של במבוק בכל יום, שזה המון. העיכול של כל זה דורש הרבה אנרגיה, והפנדות משתדלות להתאמת כמה שפחות. לכן חושבים שאין להם חשק לסקס. החוקרים המקומיים מחפשים דרכים חדשות לעורר את הפנדות וללמד אותן איך עושים את זה. אחת הדרכים היא לתת לפנדות לצפות בסרטים כחולים, שבהם רואים זוג פנדות מזדווג. אבל קשה לי להאמין שיצליחו להחזיר אותן לטבע. כדי להגיע לשמורה הזו, הייתי צריך לנסוע 11 שעות רצופות מצ'נגדו, בסצ'ואן. אבל גיליתי שהמאמץ היה כדאי. קוראים למקום הזה ז'יוזייגו. הפירוש של השם הוא עמק של 9 כפרים. בעיניי זו השמורה היפה ביותר בסין, ואחת השמורות היפות ביותר בעולם. יש פה כמה מינים מיוחדים ונדירים מאוד, ביניהם פנדות ונמרי שלג. אבל הדבר הכי יפה הוא לראות איך בעלי חיים קטנים מתקרבים כדי לקחת פירות מערימות שטיבטים בנו בתור מנחה לאלים. אפילו המקום הנידח הזה עובר שינויים מהירים של פיתוח תיירותי. אבל בניגוד למקומות אחרים, עושים פה מאמץ אמיתי לשמור על הנוף. למשל, ציפוי של שולי הדרכים בדשא, כדי להקטין את הפגיעה בנוף. הצבע של המים פשוט מדהים, וזה מה שמושך לכאן אלפי תיירים סינים, שהם תופעה אנתרופולוגית בפני עצמה. הם זורקים מטבעות של יואן מתוך כבוד למקום. כל מטבע מסמל משאלה של מישהו אחר. המשאלה של האיש הזה היא להתפרנס מדייג של המטבעות. יש לו חכת במבוק שמחובר אליה מגנט קטן. מעניין אם גם בארץ היו עוזרים לו לאסוף את הכסף.